תכף מגיע חג הפסח, ואחד המנהגים הכי ידועים שלו זה איך לא ניקיונות. אז לכבוד זה, הגעתי לחיל הכי חולה ניקיון שיש, חיל השריון. אתה בא לנקות? עכשיו? עכשיו. יאללה, מדהים. איך אני אכנס לפה? זה היה הראש. כל הבוץ, כל הדבר היפה שקורה פה. מוציאים את זה. למה זה בעצם הכרחי? למה חשוב לעשות את הטיפולים האלה כל פעם? כי בסוף, אם אתה לא שומר על הטנק, אז הוא מתקלקל, הוא מתחיל פה להישבר קצת, ושם הציר לא נפתח לך, ושם השאבה של המתח זחל לא סוחבת. הזחל זה בעצם זה, נכון? זה הזחל. בעצם מה שמזיז את כל הטנק. מה הדבר הבא בניקיונות? בואו ננקה את שפת החשיב. נכנסים לבפנים? נכנסים לבפנים. ברוכים הבאים לטנק. קודם כל, קח כמה חודשים טובים מתוך עד שאתה מפסיק לדפוק את הראש. את זה צריך לנקות, את השטיח הזה. נכון, בסוף זה הטנק שלנו, אנחנו חיים בו, אנחנו יכולים בזמן לחימה להיות סגורים בתוכו ימים גם. אז בעיקרון עובדים עם שפכטלים, עובדים עם מגלרים. כל הדבר הזה, ירד את זה לקרצף, ובסוף כל החול לטפה. זה קשה. בעצם הטנק הוא מאוד טכנולוגי. יש לנו פה את המסכים שלנו, זה נקרא יתוש. אנחנו מתפעלים הרבה מאוד מהמערכות בטנק, משתמשים בהם גם בלחימה, גם בשגרה. חלק גדול מהיכולות של הטנק זה בגלל הדברים האלה. זה הפיסקופים, סבבה? דרכם המפקד יכול לראות גם עם הראש בחוץ. גם אותם חשוב לנקות. חשוב לנקות את כל המסכים פה, שיראו אותם טוב טוב. וואי, רואים את הכל מפה. הדבר הכי חשוב, בגלל שזה גם בסוף הבית שלנו, תולים את שריח שירח טוב. שנעבור ל... רונרי קוטר. קוטר, מניר. הדבר החשוב בטנק. יאללה, ניקיונות. עבודת העבודה. שירות קוטר נכנס! אופק. סיבוב אחי? יאללה, בוא. יאללה, בוא. נימה. איזה יום מאתגר היה היום בחטיבה 7, לנקות טנק זה לא כזה פשוט, אבל זה היה שווה את הנסיעה הזאת. כן. וואי, זהו, סיימנו להיום, לא? יש טעק, צריך לנקות עוד פעם. עוד פעם לנקות את כל מה שעשינו? יאללה, בוא. טוב. רגע, אבל לפני שאני שוכח, שיהיה לכולכם חג פסח שמח.